אז אני רוצה להתחיל מלהזכיר לכם איפה היינו בשיעור שעבר. בשיעור שעבר ראינו את טורי פוריה, וכדי לעשות את זה, כדי להתחבר לזה מנקודת המבט של הקורס שלנו, אנחנו הסתכלנו על מיתר מעגלי. אוקיי, מה זה מיתר מעגלי? מיתר מעגלי, הכוונה היא שהוא נסגר על עצמו, ובמקרה כזה ראינו שתנאי השפה, אז יש לי איזשהו מיתר, הוא מדובר על ידי פסאי של x ו-t, ותנאי השפה שלו הם תנאי שפה מחזוריים. אוקיי? פסאי של x ועוד m שווה לפסאי של k. ונניח והיו לנו איזשהם תנאי התחלה. כן, אנחנו לא ממש דיברנו על תנאי התחלה, אבל תניחו רגע שכאילו תנאי התחלה למהירות הוא 0, ויש איזשהו תנאי על הצורה ההתחלתית של המיתר, וזה f של x. אז אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לפתור את החלק המרחבי, נכון? החלק המרחבי קיבלנו, כלומר, אנחנו יכולים לכתוב את פסאי בתור איזשהו x כפול t, ואז ראינו ש-x זה יהיה משהו כמו e בחזקת ikx, משהו בסגנון הזה, וראינו שכדי ש-x יקיים את תנאי השפה המחזוריים, אז בעצם אנחנו צריכים ש-k יהיה שווה, זה מפריע, יהיה שווה לשני פאי n חלקי n, ו-n זה פשוט כל המספרים השלמים. נכון, זה בעצם מה שראינו. ואז ממשפט שטורמלי יוביל, אנחנו יודעים שתמיד נוכל לפרוס את תנאי ההתחלה f של x בתור איזשהו סכום על n שווה למינוס אינסוף עד לאינסוף, cn e בחזקת 2 פאי i n x חלקי l, אוקיי? וזה פשוט משתור מיוביל, וזה למעשה טור פוריה, נכון? זה פשוט טור פוריה הדבר הזה, וראינו שבאותו אופן אנחנו יכולים לחלץ את ה-CN'ים על ידי הטלה אינטגרל ממינוס L חלקי 2 עד L חלקי 2 dx, f של x כפול e בחזקת מינוס 2 פאי i n x חלקי, זה מה שראינו. אז, ואלה למעשה יהיו, אז מה שאני רוצה לעשות היום, בשיעור היום, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לעבור מטור פוריה לטרנספורם פוריה. והדרך שאנחנו נעשה את זה, זה יהיה פשוט על ידי זה שניקח את הגודל של המיתר, או את הרדיוס של המיתר, וניקח אותו לאינסוף. אז אתם יכולים לחשוב על זה ככה, כשאנחנו חושבים על איזשהו מרחב x, ויש לנו איזושהי פונקציה f של x, ואנחנו רוצים לפרוס אותה עם טרנספורם פוריה, מה שאנחנו באמת חושבים זה שאיפשהו באינסוף, האינסוף החיובי והאינסוף השלילי מתחברים אחד לשני, בדיוק כמו המיתר הזה. עכשיו אתם פיזיקאים, וכמובן שלכם דבר כזה לא מפריע, כי כל עוד אנחנו מתארים משהו באזור, איפשהו, באיזשהו אזור סופי, כן, האינסוף הוא כל כך רחוק שהוא לא מעניין אותנו. אנחנו לוקחים את המיתר להיות מספיק גדול, כדי שלא משנה מה אנחנו צריכים לצייר פה באמצע, מה שקורה רחוק רחוק בקצוות המיתר לא מעניין אותנו. אז עכשיו כל מה שנשאר לנו לעשות בעצם, זה לקחת את x לאינסוף. סליחה, לא את x לאינסוף, את l לאינסוף. וכשאנחנו עושים את זה, אז יש לנו בעיה אחת, בואו אני אסכם רגע את המשוואות החשובות. איפה המחק? אין מחק הפעם. תודה נעימה. המחק נעלם, נגנב. אוקיי, אז אני אסכם רגע את המשוואות החשובות. בשיעור הזה, טרנספורם פוריה. המשוואות שאנחנו נתרכז בהן הן בדיוק שתי המשוואות האלה. מצד אחד, f של x
שווה לסכום על n שווה למינוס אינסוף עד לאינסוף cn e בחזקת 2 פאי i n x חלקי l, והטרנספורם 1 חלקי l, האינטגרל ממינוס l חלקי 2 עד l חלקי 2 dx, e בחזקת מינוס 2 פאי i n x חלקי l f של x. עכשיו שאני מסתכל על המשוואות האלה כדי לייצר את הטרנספורם פוריה, אני פשוט רוצה לקחת את l לאינסוף. עכשיו עם המשוואה הראשונה אין לי ממש איזושהי בעיה עקרונית לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה. הבעיה שלי אבל עם המשוואה השנייה, המשוואה השנייה יש לה שם 1 חלקי l במכנה וזה לא כל כך נעים. כשאנחנו ניקח את הגבול הזה, זה ילך לאפס ואני לא כך יודע איך להתמודד עם זה. אז בשביל זה, נרצה לקחת את L לאינסוף. למה דרך אגב אני רוצה לקחת את L לאינסוף? אבל למה אני רוצה את גבול הרצף? כדי שנוכל לתאר פונקציות. ראינו לדוגמה שטור פוריה הוא טוב מאוד, אבל כל פונקציה שהוא מתאר היא מחזורית באיזשהו מחזור. אני רוצה לתאר פונקציה כללית, אז אני רוצה את הטרנספורם פוריה. לצורך כך, נגדיר, אז אני מגדיר משהו חדש, F tilde N, זה פשוט שווה ל-L כפול CN, אוקיי? ואז אני אקבל שתי משוואות חדשות, אני אקבל F של X. זה לא CN tilde אמור להיות? סתם כי ככה היה כתוב לא, אמרתי את זה, תוך כדי הסתכלתי. לא, אני החלטתי הפעם לשנות, כדי לעשות לעצמי חיים מעניינים. אחרת, אם הקורס יישאר כל הזמן אותו דבר, אני אשתעמם. אז פה אני רושם, סליחה. אני רוצה אותי מריכוז. עכשיו זה 1 חלקי L, סכום על N שווה למינוס N סוף עד ל-N סוף. F tilde N. E בחזקת 2 פאי i n x חלקי l, והמשוואה הזאת היא הופכת להיות f tilde f tilde n שווה לאינטגרל ממינוס l חלקי 2 עד l חלקי 2 dx, e בחזקת מינוס 2 פאי i n x חלקי l f של x. עכשיו אני כבר בפוזיציה יותר טובה, תכף אתם תראו למה. אז הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה אני רוצה להכין את עצמי לקראת מה שנקרא להפוך סכום לאינטגרל על ידי מה שנקרא סכום רימן. אז אני רוצה שתשימו לב ש-f tilde של n זה איזושהי סדרת מספרים, אוקיי? שיש לי ויש לי את המשתנה שאני אקרא לו kn ששווה לשני פאי n חלקי l, זה סדרה של מספרים שעליהם f tilde n מוגדר. ומהו דלתא k? דלתא k זה המרחק בין kn ועוד 1 פחות kn, ולמה זה שווה? אתם חשבתם את זה בשביל בית? שני פאי חלקי l, נכון? אז עכשיו אני יכול בעצם לזהות שמה שמופיע לי פה במשוואה העליונה זה פשוט f של x שווה ל-1 חלקי 2 פאי, סכום על n שווה למינוס אינסוף עד לאינסוף. אני יכול לכתוב פה f tilde של kn, נקרא לזה ככה, e בחזקת 2 פאי, e בחזקת i k n x ודלתא k, אוקיי? אפשר שלא קשה? כן. מה אמרנו ששווה שם f n גל שווה שלוש נקודות? מה משהו משהו? אז אני מזכיר לך שזה אוסף של משתנים. אז אני רוצה, אולי מה שאני רוצה להגיד זה משהו כזה. אני רוצה להגדיר את זה בתור עכשיו איזושהי פונקציה.
שמקבלת בערכים, בערך N, היא מקבלת, הפונקציה הזאת היא מתלכדת עם הסדרה הזאת. כדי שאני אוכל עכשיו לעשות אינטגרל. מתלכדת עם סדרה? כאילו, למה אתה מתכוון מתלכדת עם סדרה? כי הוא מתכוון שהיא כאילו מקדם הסדרה. זה סדרה של מספרים. אין סוף מספרים. נכון? נכון. המרחק בין הנקודות שבהן הסדרה הזאת מוגדרת הוא דלתא K. עכשיו אני הולך לקחת את L לאינסוף, אז דלתא K הולך ללכת ל-0. ואז הסדרת מספרים הזאת הולכת להפוך להיות פונקציה. זהו. אוקיי, סבבה. אוקיי, אז עכשיו... למה עוד דלתא תהיה לחתום לשתי פייפים? מה? בוא זה לא טוב מה שאמרת. למה זה? נכון? נראה לי מה שאמרת עכשיו שזה שף ואיך זה סדר. יכול להגיד את כל מה שאמרת עכשיו, כן? מה השאלה? לא הבנתי. אני לא מבין מה אתה עושה עם הדלתא K, מאיפה הוא פתאום? דלתא K, אתה מבין למה דלתא K שווה לשני פאי חלקי L? למה לא? זה KN? כן. מה ההפרש בין שני KNים עוקבים? שני פאי חלקי L. אז זה המרחק בין הנקודות. מה שאני רוצה לחשוב עליו זה כזה דבר. יש לי את K, יש לי את מרחב K, ובעצם אני יכול להגדיר עליו אוסף של נקודות. אוקיי? זה נגיד 0, זה פאי, זה 2 פאי חלקי L, 4 פאי חלקי L, 6 פאי חלקי L, ופה אותו דבר, מינוס 2 פאי חלקי L, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ובעצם, הסדרה הזאת היא מוגדרת רק על הנקודות האלה. אבל עכשיו שאנחנו לקחת את L לאינסוף, הסדרה הזאת הולכת להתכווץ ולהפוך להיות רצף. זה מה שנקרא סכום רימן. אז בעצם אני יכול, תדמיינו שאני אמחק רגע את הדבר הזה, תדמיינו שפה אני מצייר את F טילדה של N. אז מה זה F טילדה של N? זה אוסף של מספרים. עכשיו, אני יודע שהמספרים האלה הם כמובן יכולים להיות מרוכבים, אז תסלחו לי שאני כותב את זה ככה, אבל באיזשהו מובן אני רוצה איזושהי פונקציה שבעצם מתארת את העתיד הזה. זה מה שאני רוצה לעשות. כן. למה רצית לקחת L שואף לאינסוף? אז הסברתי, אני רוצה לקחת את L שואף לאינסוף, כי אני רוצה להיות מסוגל לתאר פונקציות לא מחזוריות. זה סתם לפרוס פונקציה כללית. זה נקרא טרנספורם פוריאר. אוקיי? אז עכשיו אני לוקח את הגבול. אז אני כותב מכאן שהלימט של דלתא K הולך ל-0, שזה כמו L הולך לאינסוף, זה אותו דבר, של 1 חלקי 2 פאי, סכום על N שווה למינוס אינסוף עד לאינסוף, F טילדה של KN, E בחזקת IKNX, דלתא K, זה פשוט הופך להיות, זה מה שנקרא סכום רימן, וזה הופך להיות 1 חלקי 2 פאי, האינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף. DK, F טילדה של K, E בחזקת IKX. אוקיי? אז עכשיו אני יכול בעצם למחוק את המשוואה הזאתי. אז פה קיבלנו בעצם שיש לנו פה אינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dk חלקי 2 פאי, e בחזקת ikx, f טילדה של k. זו המשוואה הראשונה. המשוואה השנייה זאת המשוואה הזאת. אז אני מוחק את כל זה. המשוואה השנייה, מה שאני עושה זה אני פשוט לוקח את L ממינוס אינסוף לאינסוף, ופה אני פשוט כותב I, K, N של X. אז כשאני לוקח כאן את L מינוס אינסוף לאינסוף, כל מה שזה עושה זה פשוט הופך את האינטגרל הזה לאינטגרל אינסופי, אז אני מקבל F טילדה של K,
שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx, e בחזקת מינוס ikx, f של x. ושני המשוואות האלה הם המשוואות שמגדירות את הטרנספורם פוריר. אוקיי, אז את כל ה... אם לא הצלחתם לעקוב אחרי כל הבלבולי מוח שלי עכשיו, כל זה היה אך ורק בשביל לשים לב שפה יש את הפקטור 2 פאי הזה. זה בעצם מה שחשוב. אוקיי, והפקטור 2 פאי הזה הוא הגיע בדיוק מזה שאנחנו המרנו, אנחנו הסתכלנו על kn עם עוקבים, זה שווה לדלטה k שווה לשני פאי חלקי l. אז משם הגיע השני פאי הזה. כי הדלטה k הנכון לקחת בסכום רימן מכיל שני פאי חלקי l. אוקיי? ובעוד שכאן, אני הגדרתי את ה-f tilde של n שלי רק עם 1 חלקי l. אז הייתי יכול להגדיר את זה גם אחרת. לדוגמה, הרבה מתמטיקאים אוהבים להגדיר את זה עם שורש של שני פאי, ואז הטרנספורם פוריה הופך להיות סימטרי בשניהם, אבל ככה אני מגדיר את זה, וברגע שאתם כתבתם את המיפוי הזה, אז הטרנספורם פוריה מוגדר אצלכם, אתם תמיד תעבדו עם אותו, עם אותה מוסכמה כדי לא לעשות טעויות. עוד דבר שצריך לשים לב אליו פה זה הסימנים. אתם רואים שיש פה דואליות מושלמת בין שני המשוואות, ההבדל היחיד ביניהם זה 1 חלקי 2 פאי, והשני זה הסימנים. אז חוץ מזה אין באמת הבדל, אז אתם יכולים לשחק עם הדברים האלה כמה שאתם רוצים, אבל כל עוד אתם מגדירים את זה בצורה עקבית, אז זה יעבוד לכם, כן. איך הגענו למשוואה שנייה? הייתה לנו משוואה ל-f tilde n, נכון, אבל לא, f tilde של n, אני מגדיר אותו בתור f tilde של kn. כלומר, אני חושב על איזושהי פונקציה, שמתלכדת עם הערכים kn. כמו שתמיד עושים בסכום רימן, נכון? בסכום רימן יש לך סדרה של... יש לך סדרה, והסדרה נותנת לך את הערכים של הפונקציה בנקודות מסוימות. ואז אם אתה לוקח את המרחק בין הנקודות לאפס, הסדרה הזאת הופכת להיות פונקציה. וזה בדיוק מה שיש לנו פה. אוקיי? כן. שם שבוד היה כאילו... כן. כאילו אחת לא, כאילו לא יכול למצוא את אחת בשנייה. נכון, תזכור מאיפה התחלנו. התחלנו ממיתר נניח. אוקיי, אז f של x יכולה להיות נגיד איזשהו תנאי התחלה למשוואת הגלים באיזשהו מיתר. אוקיי? אז זה לפרוס את התנאי התחלה שלנו עם פתרונות, עם פונקציות עצמיות. ואם נרצה למצוא את המקדמים, f tilde של k, נצטרך לעשות הטלה. אז ההנחה לדוגמה תהיה שיש לך את f של x. אוקיי? אז לדוגמה, מקום שזה קורה זה נגיד הקול שלי. הקול שלי עכשיו מושמע לתוך המיקרופונים האלה. אחד מהדברים הראשונים שאני מוכן להתערב שהמחשב עושה איתם, זה עושה להם טרנספורם פוריה באיזושהי צורה מהירה, וזורק המון מידע לא חשוב. כי הקול שלי נמצא באיזשהו תחום תדרים מאוד מאוד מוגבל, אנחנו גם נדבר על זה בסוף, כשנדבר על משפט שאנון נייקוויסט, אז אתם תראו למה זה גם עוזר למחשב לעשות טרנספורם פוריה לקול שלי. כי הוא לוקח רק תדרים מסוימים. הוא גם רוצה לעשות דיגיטציה יעילה. מה זה דיגיטציה? דיגיטציה זה לקחת מידע אנלוגי ולהפוך אותו לדיגיטלי. לבדי דיגיטלי. כן, כן. אתה יכול להסביר מה הטרנספורם הזה עוזר לנו? למה הפך אינטגרל? סכום אינטגרל עוזר לזה? זה עוזר כי עכשיו אני יכול לתאר... אוקיי, אתה יודע מה? בוא תחכה. חלק מאוד משמעותי משני השיעורים הבאים הולך להיות איך זה עוזר. אוקיי? לדוגמה, אפשר לפתור עם זה משוואות דיפרנציאליות לא הומוגניות. אוקיי? אפשר לעשות עם זה קונבולוציות, אפשר, הרגע הסברתי לכם שהמחשבים עושים את זה כל הזמן. והשתמשת... עיבוד אותות, זה מאוד עוזר בעיבוד אותות. הרעיון הוא שעכשיו אנחנו לא מכוונים את עצמנו, אתה מבין? f של x, ה-f של x שכתובה פה היא כבר לא פונקציה שיש לה מחזוריות. נכון? אין לה מחזוריות, המחזור שלה הוא עכשיו אינסוף. נכון. זהו.
אז איזה יתרון יש לנו בלהשתמש בטורי פוריה? למה בעצם לא תמיד להשתמש בטרנספורם פוריה? מתי... תראה, זה תלוי. זה תלוי מאוד מה אתה רוצה להשיג. הייתי אומר ש... לפעמים זה יכול להיות יותר יעיל, ולפעמים זה יכול להיות יותר יעיל. זה גם תלוי למה, כן, תלוי למה. אני רוצה לצרוב לעבור בין ה-X ו-K וכאלה. נגיד בגלים, זה בפועל בא לך בסינוס וקוסינוס, אז זה כנראה יותר נוח להשתמש בטורים. לא, לא, זה, דרך אגב, סינוס וקוסינוס לא קשור לטור או טרנספורם. גם בטור ראינו, ועכשיו עשיתי את זה, החלנו מהייצוג המרוכב שלו, אז לא חייב לעבוד עם קוסינוס וסינוס. אבל הייתי אומר שזה יותר... האמת שהייתי מאוד שמח אם הייתם שומרים, כל השאלות האלה הן שאלות יפות, הן שאלות רלוונטיות, אבל ממש בסוף של הפרק הזה אנחנו נעשה לדוגמה את משפט שאנון נייקלס, שאני חושב שממש עונה על כל הסוגים של השאלות האלה, ובדיוק ממחיש מתי ואיך אנחנו רוצים להשתמש עם זה, כן. אני לא יודעת אם זה מה K אומר, אתה יודע מה זה K או M, מה זה דלת. אז עוד פעם, כמו בסכום רימן, למדתם סכום רימן? כן, כן. אז בסכום רימן, המרצה כתב בהתחלה, המרצה או המרצה, אני לא רוצה להיות דעה קדומה פה, כתב איזושהי סדרה של מספרים f של xn דלתא x, והסכום היה על איזה שהם n'ים, אני לא יודע, אוקיי? יכול להיות ש-n נע מ-1 עד n גדולה, ואז x של 1 היה a, ו-x של n היה b, וזה האינטגרל בין a ל-b, או משהו בסגנון הזה, נכון? אז ה-xn הזה, מה הוא בשבילך? הסדרה של ה-x. בדיוק. אז ה-kn זה הסדרה של המספרים על k, נכון? אמור להיות שם, kn? לא, אבל אז המרצה... אז המרצה לקח את דלתא x ל-0 וכתב את זה בתור אינטגרל מ-a עד b dx f של x, נכון? ואז שאלת אותו, לא אמור להיות פה x של n? או שלא שאלת אותו? לא, למה לא? למה אותי אתה שואל? אוקיי? אז זה טרנספורם פוריה. עכשיו הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה אני רוצה לנצל, קודם כל אני רוצה לסגור חשבון ישן, יש לי חוב אליכם. אני לא יודע אם אתם זוכרים אותו בכלל. קאה, יש לך גם שאלה? כן. הגענו לזה כאילו עם המיתר הלופ של המיתר. נכון. אז אתה נתת דוגמה או שזה רק עובד למיתר חדש? לא, אז הבעיה היא כזו, לא סתם לקחתי תנאי שפה מחזוריים. תנאי שפה מחזורים, מה שהם בעצם מאפשרים זה שלא יהיו עברי שפה. אחד מהבעיות שאנחנו נראה את זה גם בהמשך, זה שלפעמים מדי פעם יהיו לנו עברי שפה כאלה. יהיה לנו כל מיני חלקים של אינטגרל, כאילו יהיה לנו כל מיני e בחזקת ikx, אתה יודע, ממינוס אינסוף עד לאינסוף, ואנשים ישאלו את עצמם, זה אפס, זה לא אפס, זה עושה אוסילציות, ואז אני אגיד לכם, תזכרו. שהפונקציות האלה הן בעצם מוגדרות במרחב שאין לו שפות. אז האיברים האלה הם פשוט לא קיימים. אחרת יש לנו לפעמים אנחנו נתקעים עם כל מיני איברי שפה כאלה, שהם לא בדיוק מוגדרים. זה באמת מה שיקרה. יש שם איזשהו מיתר איפשהו שמתנדנת בקצה ויש לו איזשהו כאילו ערך. ונכון, אם הגעת לקזה בעזרת המשוות הקדימה. אז נגיד לנו פסמה אחרת, נגיד משוואת חום, אני יכול גם להגיע לזה? אז אנחנו נראה שהטרנספורם פוריה לפני עצמו הוא יעיל בלי קשר. בגלל שהוא סט שלם שפורס את כל המרחב וכן הלאה, אפשר להשתמש בו לעוד דברים. כן. אוקיי? כן. אבל, אוקיי, טוב, זה אנחנו עוד נגיע עוד מעט. אבל לפני שנגיע לזה אני רוצה לסגור חוב ישן. לא יודע אתם זוכרים את זה, אבל כשעשינו את הבעיה של... צלוחית אינסופית שעליה היה איזשהו פוטנציאל ופתרנו את משוואת לפלס אז היה לנו כל מיני משוואות כמו היה לנו כל מיני משוואות כמו e בחזקת i k x פחות x פריים והיה פה אינטגרל dk
ואני טענתי שהדבר הזה צריך להיות איזשהו n כפול דלתא של x פחות x פריים. אתם זוכרים שהיה איזה מין קבוע נרמול כזה שהוא היה לא ידוע? אולי אתם זוכרים. בכל מקרה, אני טוען שהיה לי חוב כזה אליכם, אם אתם לא זוכרים אז הרווחתי, אבל בכל מקרה אני הולך לסגור אותו עכשיו. למה? כי מה שאני רוצה לעשות זה אני רוצה לקחת את המשוואות האלה ולהכניס אותם האחת בשנייה. אני אכתוב f של x. זה בעצם טריק שכבר עשינו אותו, אבל עכשיו הוא ייתן לנו משוואה שאחרת לא כל כך קל לקבל אותה. e בחזקת ikx, ועכשיו פה אני אכניס את המשוואה הזאת. אוקיי? אז אני אקבל פה אינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף. עכשיו אני חייב להשתמש ב-x אחר, כי פה יש תלות ב-x. אז בואו נקרא לזה x פריים. e בחזקת מינוס ikx פריים, f של x פריים. אוקיי? פשוט הכנסתי משוואה אחת במשוואה השנייה. עכשיו אני ארגן את האיברים מחדש. ואני יכול לכתוב אינטגרל, לכן אני מקבל ש-f של x, f של x שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx פריים, ואז אני מכניס לסוגריים אינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dk חלקי 2 פאי, e בחזקת ik x פחות x פריים, סגור סוגריים, f של x פריים. נכון? החלפת את הסדר של האינטגרלים? כן. החלפתי את הסדר של האינטגרלים, ומרג'אג'תי את שני האקספוננטים האלה. אוקיי? כן. למה החפרנו פה ועוד אינטגרל נוצר דווקא על x טאב ולא על כאילו לא בקיי או משהו כזה? הכנסתי את המשוואה הזאת בתוך המשוואה הזאת. אוקיי? עכשיו תסתכלו על הדבר הזה, מה זה? אתם כבר יודעים, מה זה חייב להיות? איזה דלתא? דלתא, מה זה דלתא XX פריים? דלתא של? מה בתוך הפונקציה? X פחות X פריים, יופי, תודה. אוקיי? ולכן אני יכול להסיק את המשוואה המבוקשת שהאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dk של e בחזקת ik x פחות x פריים שווה לשני פאי דלתא של x פחות x פריים. אוקיי? זה המשוואה שרציתי להגיע אליה. עכשיו, שימו לב שזה לא משנה אם הייתי לוקח הצמדה מרוכבת, כלומר אם היה פה מינוס זה עדיין עובד. זה לא משנה אם האינטגרל הזה הוא על k או על x. לדוגמה, אני יכול לכתוב שאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx של e בחזקת ix, k פחות k פריים, לדוגמה, זה יהיה שווה למה? שני פאי למדה k פחות דלתא. של k פחות k דלתא, נכון? וגם אם הייתי שם פה מינוס, זה לא משנה, אוקיי? זה ברור? כן. מה עשיתי כאן? פה הכנסתי את המשוואה הזאתי בזאתי, אוקיי? אתה רואה את זה? כן. עכשיו שיניתי את הסדר של האיברים, כן? כך שפה מופיע אינטגרל dx פריים, על משהו בתוך הסוגריים כפול f של x פריים. הדרך היחידה שפה יש לי את הפונקציה בנקודה x תהיה שווה לאינטגרל שלם על כל הערכים של עצמה כפול משהו, זה אם מה שיושב בתוך המשהו הזה זה דלתא של x פחות x פריים. אוקיי? זה הטריק. ועשינו אותו כבר למעשה. פשוט עכשיו עשינו אותו ברצף. ומה שיפה בזה זה שמקבלים את התוצאה המפתיעה שפה יש שני פאי. אוקיי, כן. למה זה משנה אם שמת מינוס או לא שמת מינוס במערכת? כי הפונקציה הזאת היא ממשית. נכון? דלתא היא פונקציה ממשית. והיא גם סימטרית.
רגע, מה? יש סיבה ששני פאי, הכבוד נגמול הזה נמצא ב-F של X ולא ב-F טילדה, שזה סתם כפי של ההגדרה? זה העניין של הגדרה. למעשה יש הרבה, זה מה שאמרתי קודם, יש הרבה אנשים, כן, אף אחד הוא לא מושלם, יש אנשים שאוהבים לעשות ככה. כדי שזה יהיה סימטר. מה? תכניס אותם אחד בשני. אוקיי? אבל אני לא עושה את זה. למה זה עושה סימטריקה? מה? למה זה עושה סימטריקה? מישל? כי אז הם נראים בדיוק אותו דבר. אין הבדל ביניהם. חוץ מהפלוס והמינוס. אוקיי? במובן מסוים מה שאתם רואים פה, כן? אתם תשמעו הרבה פעמים אנשים שמשתמשים במילים כמו מרחב K או מרחב אתנה, כן? כי זה ממש נראה, זה כמו כאילו שיש X, כן? שהוא מרחב שלנו, ויש מרחב של גלים, K, נכון? הוא לגמרי שקול, אין שום הבדל. אבל זה רק מילים, זה רק מתמטיקה, כן? אל תשכחו שכל מה שאנחנו עושים פה זה אנחנו לוקחים פונקציה מסוימת ופורסים אותה עם אמפליטודות של גלים, זה כל מה שאנחנו עושים. אוקיי? מפרקים את הפונקציה לרכיבי הגל שמרכיבים אותה. בסדר? זה מה שעשינו. אוקיי, עכשיו אני חושב שאנחנו מוכנים לעשות איזו דוגמה. אני אתחיל מהדוגמה הכי חשובה והכי מפורסמת. אולי אני אעיר כמה הערות לגבי סימטריה קודם. אז אוקיי, כן, בואו נעיר כמה הערות לגבי סימטריה. חשבתי אולי מישהו, אולי זה אפילו אחד הסטודנטים, הוציא פה את אחד הברגים. כמו איזה סרט רצח של אגתה קריסטי או משהו, אני אעלה. רגע, בקיצור, אז רק הערה אחת לגבי סימטריות. קודם כל תשימו לב שאם F של X שווה ל-F של מינוס X, נכון? אז אנחנו מקבלים שבעצם F טילדה של K, נכון? שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף DX קוסינוס של KX F של X, נכון? כיוון שאם F של X היא סימטרית, אז רק החלק הסימטרי מ-E בחזקת מינוס IKX שורד, אוקיי? זה דבר השני. ועכשיו אנחנו רואים מכאן מיד ש-F של K שווה ל-F של מינוס K, לדוגמה, נכון? אתה יכול להסביר שוב למה קוסינוס שורד? כי, אוקיי, אולי אני אעשה את זה שלב אחד יותר לאט. זה שווה לקוסינוס של KX מינוס I סינוס KX כפול F של X, נכון? אבל אם F של X שווה ל-F של מינוס X, אז הדבר הזה גם שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף DX, קוסינוס של KX מינוס I סינוס KX, F של מינוס X, נכון? ועכשיו אני יכול להחליף פה סימן, אוקיי? אז אני אחליף בין גבולות האינטגרל וגם סימן, אז בעצם פה אני אקבל סימן מינוס, אבל קוסינוס לא מתהפך, זה כן יתהפך. ואז אני יכול לצמצם את זה משני צידי המשוואה, ואני מקבל שהחלק האנטי-סימטרי נופל, כמו שאתם תמיד קורה, ולכן הדבר הזה שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx של קוסינוס kx f של x, אוקיי? אז זה הערה אחת, ואפשר לעשות כל מיני משחקים כאלה של סימטריה. לדוגמה, אם הפונקציה היא אנטי-סימטרית, אז רק האיבר של הסינוס יישאר.
אוקיי? עכשיו בואו נעשה דוגמה. נשאר עם I או בלי I? עם I. בוודאי עם I. כן, זה עוד הערה, דרך אגב, תשימו לב ש-F טילדה של K הוא יכול להיות מרוכב, גם אם F של X היא ממשית. אם F של X היא ממשית, אתם זוכרים? אם F של X היא ממשית, אולי נכתוב גם את זה. אם F של X שווה ל-F סטאר של X, אז F טילדה סטאר של K שווה ל-F טילדה של מינוס K. אוקיי? זה עוד דבר ואפשר להוכיח את זה. אוקיי, אז עכשיו בואו נעשה דוגמה. דוגמה מאוד מאוד חשובה. נחשב את הטרנספורם פוריה של גאוסיאן. אוקיי, אז אני רוצה לחשוב על פונקציה f של x שווה ל-e במינוס x בריבוע חלקי סיגמה בריבוע. אוקיי? אז מה שאני רוצה לחשב, אני רוצה לחשב את f טילדה של k, שזה שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx e במינוס ikx מינוס x בריבוע חלקי סיגמה בריבוע. הנה, פה הנחת שזה מקל משוואת גדלים, ה-fx שלך. למה? כי השתמשת בתאר... לא הנחתי שום דבר. מה זאת אומרת הנחתי? לא, זה יכול להיות. כלומר, אם לדוגמה אני פותר משוואת גלים ותנאי ההתחלה שלי הוא הגאוסיאן הזה, אז אני יכול למצוא את המקדמים של כל אחת מהפונקציות העצמיות. נכון, אני אעשה הפרדת משתנים ויהיה לי xk ו-tk בהתאמה, ואז המקדם של הפריסה שלהם בכל זמן מאוחר יותר יינתן על ידי הטרנספורם הזה. אבל כאן אני רק משתמש בעובדה שאני יכול לעשות טרנספורם. עכשיו אנחנו מחשבים טרנספורם של גאוסיאן. אוקיי? עוד שאלות? אז עכשיו, לפי מה שכתוב בצד הימני של הלוח, הדבר הזה שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx קוסינוס kx e במינוס x בריבוע חלקי סיגמה בריבוע, מסכימים? כן, סימטרי. אוקיי? עכשיו אני הולך לעשות טריק מלוכלך. האמת, טריק מאוד שימושי, כדאי שתעקבו אחריו, שנקרא, רגע, איך הוא נקרא בעצם? גזירה לפי משתנה. איך? מה? לא. אני אראה לכם. אני אעשה כזה דבר. בואו נחשב את df טילדה. אני אזכר פעם איך זה נקרא. אני שכחתי עכשיו איך זה נקרא. מה? גזירה איבר איבר. לא. אני הולך לגזור את זה עכשיו לפי k. מה אני מקבל אם אני גוזר את זה לפי k? תסכימו איתי שאני מקבל אינטגרל ממינוס אינסוף. מה? גזירה מתחת לאינטגרל, אתה יודע. זה הטריק של פיינמן? לא ידעתי. לא נציע את זה. כלב זה ידוע כי הטריק של פיינמן, כי הוא השתמש בזה. טוב, די, הרגתם אותי. אוקיי, x סינוס kx, e בחזקת מינוס k בריבוע חלקי סיגמה בריבוע, אוקיי? מסכימים? לא לך, x ב... מה? עשית K בריבוע. זה X בריבוע. מה? אה, K, סליחה, X. סליחה. אוקיי. בסדר, עכשיו זה בסדר? לגזור לפי K זה פשוט לגזור את מה שבפנים לפי K? כן, למה לא? כי זה אינטגרל, זה לא... מה? אז מה? אבל אינטגרל זה לפי X, לא לפי K.
אבל זה סופי, זה לא... גזירה איבר איבר. לא, רגע, אבל מה הבעיה? באמת שזה גזירה איבר איבר. כי אין דבר כזה באמת אינסוף. נכון? זה תמיד סופי באיזשהו נימן. אז יש לי ככה זה להיות מספיק גדול, וזה גזירה איבר איבר. טוב? אוקיי. עכשיו, השלב הבא זה אני עושה אינטגרציה בחלקים. ואיך אני עושה אינטגרציה בחלקים? פעם אחרונה שבדקתי, הנגזרת של קוסינוס זה מינוסים. אוקיי, אז עכשיו אני אגדיר... אני אגדיר את ג'י טאג בתור X, E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע. מה? מה המינוס? מה? רגע, תן לי, אני אסיים לכתוב ואז תתלונן, שנייה. אז זה שווה ל-E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע, עכשיו אתה בסדר? אוקיי? והדבר השני, אני לא נקרא לזה F, נקרא לזה H נגיד. H יהיה שווה לסינוס KX, אז מכאן ש-H טאג יהיה שווה לקוס, סליחה. יהיה שווה ל-K קוסינוס KX. לפי מה אתה גוזר? לפי X, כן. ואני עושה אינטגרציה בחלקים. אוקיי? הפעם זה לפי X. אוקיי, אז מה אני מקבל פה? אז אני מקבל ש-DF טילדה ל-DK שווה למינוס. עכשיו יש לי את H ו-G, אז יש לי... מינוס סיגמה בריבוע חלקי 2, E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע סינוס K כפול סינוס KX וכל זה בין מינוס אינסוף עד לאינסוף ועוד, סליחה, זה פחות אבל יש לי עוד מינוס אז זה נשאר פחות אז פחות, יש לי פה סיגמה בריבוע K חלקי 2 האינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף. אני אעשה לעצמי פה קצת מקום. DX קוסינוס KX, תכף. קוסינוס KX, E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע. כן. זה למה עוד פלוס? לא. לא, אני לא חושב כי יש לי מינוס אחד בגלל שזה אינטגרציה בחלקים. ומינוס שני, בגלל ש-G שלי יש לה סימן מינוס. אז זה פלוס. לא, אבל זה התחלתי ממינוס. שלוש מינוס. אוקיי? אנחנו מרוצים. אוקיי? אז עכשיו תשימו לב מה קיבלתי. קיבלתי משוואה דיפרנציאלית שאני מאמין שאתם מסוגלים לפתור. אני קיבלתי את המשוואה הבאה, df tilde ל-dk. כן, אני צריך לציין, מה זה? אוקיי, סליחה. לפני שאני קופץ למסקנות. קודם כל, מה זה? אפס. מעולה. מישהו לא מבין למה זה אפס? בגלל המחזוריות שאמרת. לא, בגלל שיש פה אקספוננט דועך. גם בגלל המחזוריות, אבל נעזוב. לא, האמת שלא בגלל המחזוריות, יש כאן אקספוננט דועך, לא אקספוננט, גאוסיאן. וסינוס. והוא... סינוס. סינוס. עזוב את הסינוס, יש פה... לא, זה גאוסיאן. מה? והדבר הזה, מה זה? נכון, זה F טילדה. אז קיבלתי את המשוואה הדיפרנציאלית החמודה הבאה, מינוס סיגמה בריבוע K חלקי 2, F טילדה. מאמין שאתם יודעים לפתור את זה, נכון? היינו גם יכולים לעשות את זה מאינטגרציה בחלקים פעמיים, ואז העברה בגף? או שזה לא יהיה הרבה? אני לא יודע. אבל רגע, תכף נדון בזה. מה? וגם גאוסיאני מה שקבלים? כן. אז עכשיו אני יכול לפתור את זה, ואני מקבל שלוג... של F טילדה, נכון? שווה למינוס סיגמה בריבוע K בריבוע חלקי 4 ועוד קונסט
מסכימים? כן. ועכשיו אני יכול לעלות את הכל הגאוס לאקספוננט. עכשיו אני יכול לעלות הכל לאקספוננט, ואני מקבל ש-F טילדה שווה לאיזשהו A, איזשהו קבוע, שזה E בקונסט, E במינוס K בריבוע, סיגמה בריבוע חלקי 4. עכשיו, הדבר היחידי שנשאר לי זה לקבוע את A. למישהו יש רעיון איך אני יכול לקבוע את A? מה? סכום אינסופי? שטורם לי הוביל, עוד רעיונות. מה? A חלקי 4? לא, מה? למה חלקי 4? למה זה חלקי 4? כי אם אני עושה אינטגרל DK על הצד... תנאי שפה? מה? מחזוריות, מה קורה שקי שווה 0? מעולה! מה זה F טילדה של 0? מה זה? תסתכלו על המשוואה... F טילדה של K, טוב טוב, קיבלתם את היום שלכם. הבנתי, בסדר. זה אינטגרל של dx. E במינוס IKX. E בגובה מינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע. אז מה זה כש-K שווה ל-0? פשוט גאוסיאן. כאילו אינטגרל של גאוסיאן שזה פאי? זה פשוט אינטגרל על F שזה 1. מה שפאי חלקי סיגמה? זה אינטגרל על 0. ומה זה אינטגרל על גאוסיאן? שורש פאי. שורש פאי, משהו. אחד, אחד, אחד. יש פה סיגמה בריבוע. שני פאי. שלוש. פאי בריבוע. חשבתי שלימדו אתכם. היה לכם שיעור. מה? שורש פאי משהו. לא, לא. לא, יש שורש פאי. זה אני אתן לכם. רגע. חשבתי שעשו לכם תרגול בתחילת השנה, תרגול אפס, הסרת חלודה, והראו לכם אינטגרל גאוסיאני, לא? טוב. אוקיי? למה זכרתי אינטגרל של גאוסיאן? אוקיי? אז מה שאנחנו מקבלים זה שהטרנספורם פוריה, ואני introducing טרנספורם פוריה כפעולה כזאת של E במינוס X בריבוע חלקי סיגמה בריבוע לפי K, הטרנספורם לפי K נותן לנו שורש פאי סיגמה E במינוס סיגמה בריבוע, K בריבוע, חלקי 4. אוקיי? עכשיו, המשוואה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, כי מה שאנחנו רואים זה שהטרנספורם פוריה של גאוסיאן הוא גאוסיאן. עכשיו, ההבדל בין שני הגאוסיאנים האלה זה שאם אני אצייר לכם אותם, אז זה נראה משהו כזה. אז אם זה f של x, אוקיי, ונגיד שהוא מאוד מאוד צר, אוקיי, והרוחב הזה הוא, מה הוא יוצא? שני, הוא יוצא שורש 2 סיגמה או משהו? שתי סיגמה? לא, שני סיגמה. סיגמה זה מי ציר F של X? כן. לא, אבל בדרך כלל מגדירים את זה פה עם 2. טוב, לא משנה. בואו, בשביל לא לבזבז זמן, זה מסדר גודל של סיגמה. אוקיי, זה עושה, זה לינארי עם סיגמה. לעומת זאת, פה אנחנו נקבל את F טילדה של K. כפונקציה של K הוא יהיה רחב מאוד מאוד מאוד, והרוחב שלו יהיה מסדר גודל של 1 חלקי סיגמה. אוקיי? אז זה אומר שככל שהגאוסיאן שלי במרחב פוריה הוא צר יותר, הוא הולך לכיוון הדלטה פונקשן,
כמות הגלים שאני צריך במרחב K בשביל לפרוס אותו, הולך ונפתח ונפתח ונפתח. מה שאתם רואים פה, אוקיי? מבצבץ, זה שאם הייתי כותב, לדוגמה, פונקציית גל של נניח אלקטרון כגאוסיאן, והייתי רוצה לכתוב אותו בבסיס, במקום בבסיס הפונקציות העצמיות של המקום, כלומר X, בפונקציות עצמיות של מרחב אתנה, שאני מזכיר לכם, אתם בוודאי יודעים את זה כבר בעל פה, שאופרטור אתנה הוא I, H bar, D ל-DX, ולכן הפונקציות העצמיות שלו הם גלים חופשיים. אז אני רוצה לעבור ממרחב המקום למרחב אתנה. זה אומר שככל שהמיקום שלו נהיה יותר ויותר ברור, או הוודאות שלנו במיקום שלו נהיית יותר ויותר ברורה במקום, כך הוודאות שלנו בתנה הולכת וקטנה. זה נקרא עקרון. עקרון אי הוודאות של אייזנברג מבצבץ פה מאחורי הקלעים, אוקיי? כן. כשהגענו לשתי משוואות של טרנספורם פוריאל, היה לך את F-X והיה לך את F-Tark, או F-כאילו... טילדה. כן, ועכשיו מצאת את F-Tilde, נכון? נכון. אז מה עם F-X? איפה נגיד? לא, התחלנו מ-F של X, זאת F של X. האם היו נותנים לך F-Tilde, היית צריך להגיע ל-F-Tilde? אז יש פה שאלה. שואלים אותי, רגע, שואלים אותי, אם הייתי מתחיל מ-F-Tilde, והייתי נותן לכם את F-Tilde, אז איך הייתם מוצאים את F של X? אז קודם כל זה בדיוק אותה פעולה פה, כי האינטגרלים לא באמת משתנים, זה פשוט אינטגרל על K במקום על X. אבל אני כן יכול להעיר שהטרנספורם פוריה, אנחנו רוצים שהטרנספורם פוריה יעבוד בצורה הבאה. שזה, דרך אגב, ככה בנינו את הטרנספורם פוריה, וזה גם נגזר ממשפט שטורם ליוביל, ש-F במינוס 1 של F של איזושהי פונקציה, F של X, אוקיי? שווה ל-F של X. אז זה אומר שאם אני אקח את הדבר הזה ואני אכניס אותו לטרנספורם ההופכי, אז אני אחזור לפונקציה עצמה. ואתה יכול לבדוק את זה. כן. לא הבנתי, הגענו פה לפונקציה של F עם הגל הזה למעלה K. זה לא ה-F, K הקטן שלי. זה? כן, כן. לא, זה הסימול של טרנספורם פוריה. זה כאילו fancy F. ובעצם הגענו משם לשם, בעצם ביצענו אינטגרל, זה מה שאתה אומר בעצם? מה? בעצם ביצענו את האינטגרל הזה וזו התשובה שלנו? לא מיצענו. ביצענו את האינטגרל. ביצענו, ביצענו. אוקיי, ואתה תוכל לספר את עקרון הוודאות, פשוט דיברתי איתך שם. זה לא בדיוק עקרון הוודאות. עקרון הוודאות הוא יותר עמוק מזה, אבל אני רק אומר שדרך אחת שאני יכול לחשוב לפרש את הגאוסיאן הזה, זה אני יכול לחשוב עליו בתור פונקציית גל של אלקטרון. כן, אני יכול לקחת אלקטרון ולפרוס אותו בבסיס המקום לדוגמה, ושהוא יראה כמו גאוסיאן. אז מה זה אומר לגבי איך הוא נראה במרחב אתנה? אוקיי? אז אני רק מספר לך שבתורת הקוונטים, אופרטור אתנה, לפחות הייצוג שלו בבסיס המקום, הוא נגזרת לפי X. אז אם אני, והפונקציות העצמיות של אתנה, הם בדיוק גלים חופשיים, כמו שאתה יודע. אז אם אני אפרוס אותו בעזרת הפונקציות העצמיות, אני אקח את זה ואני אפרק אותו לתרומות שלו על אתנה, כאילו איזה תנאים אני צריך, איזה תנה אני צריך בשביל לתאר פונקציית גל מאוד מאוד ממוקמת של חלקיק, אני אצטרך תחום מאוד רחב של תנאים. וזה בדיוק מה שמחזיק את the very fabric של הקיום שלך יציב, כיוון שהאלקטרון, כדי למקם אותו סביב הגרעין, חייב שיהיה לו איזשהו טנא מאוד גדול, מה שזורק אותו החוצה ומונע ממנו לקרוס לגרעין. דרך אגב, היחס הזה בין משהו שהוא קצר במרחב אחד, והופך להיות מאוד רחב במרחב הדואלי, גם מחזיק לתדר וזמן. לדוגמה, יש מעבדות
אמנם פה באוניברסיטה אין לדעתי מעבדה כזאת, אבל יש מעבדות שנגיד, אתם יכולים לקרוא, נירית דודוביץ' במכון ויצמן, שמייצרת לייזר שיש לו פולסים שאורכם אטו שניות. זה 10 במינוס 18 שניות. הדבר הזה גוזר מיד, שבגלל שהוא כל כך קצר בזמן, התדרים, האנרגיות של הפוטונים שהיא צריכה, מאוד מאוד רחב. אז היא יכולה לייצר ספקטרום מאוד מאוד רחב של אנרגיות רק בזכות זה שהיא מקצרת את הפולס כל כך, או דרך אחרת לחשוב על זה, זה שכדי לקצר את הפולס כל כך, היא צריכה סכום של הרבה מאוד אנרגיות. כן. איך מוצאים את הטרנספורמה ההופכי? מה זאת אומרת? הטרנספורמה ההופכי... אוקיי. בואו אני ארשום את זה בצורה מסודרת. רק כדי להבהיר, חשבתי שזה ברור, אבל אני ארשום את זה בצורה מסודרת. כשאני כותב F כזה על F של X, מה שאני מתכוון זה פשוט לעשות את האינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף, dk חלקי 2 פאי, e בחזקת, סליחה, dx, e בחזקת מינוס ikx, f של x, וזה מה שקראנו לו f טילדה של k. ולעומת זאת הטרנספורמה ההופכי, f במינוס 1 פועל על f טילדה של k, הוא האינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף, dk חלקי 2 פאי, בהגדרה, כן? e בגובה ikx, e f טילדה של k, וזה מה שקראנו לו f של x. זאת אומרת שאם יכול לבצע את הטרנספורמה בשביל למצוא את המקדמים. כן. אוקיי, עוד שאלות? בכל פונקציה עם מקדמים של האחר במרחב הדואלי. אוקיי, אז בואו ננסה לעשות עוד דוגמה. אפשר שאלה? כן. אם נסתכל על הצד שמאל, הכחול והשחור. כן. אני כאילו רוצה לתרוס את fx עם fk, ואני רץ כאילו על... כל הקיים כאילו בתחום הרציף? כן. כי עושה הטלה אין סוף רציף של פעמים. כן. אני לא יודע אם זה הטלה אין סוף רציף של פעמים. כן, משהו כזה. אוקיי, עכשיו בואו נעשה עוד דוגמה. F של X שווה ל-E בחזקת IK0X. נגיד שיש לנו 1, מוד 1. אז אני מחשב F טילדה של K שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף DX, E במינוס IKX, E בגובה IK0X. אז מה אני מקבל? אני מקבל אינטגרל ממינוס אינסוף עד לאינסוף dx, e בגובה x, k פחות k פריים, ומה זה שווה? דלתא? לשני פאי דלתא. שני פאי דלתא של? k פחות k, 0. אוקיי. אז זה הטרנספורם פוריה של הרמוניה בודדת, וזה באמת הגיוני, נכון? עם הפונקציה שלי. היא הרמוניה אחת, אני צריך תרומה רק שלה, כדי לפרוס את הפונקציה הזאת. באותו אופן, מה? יש שאלה? שאלה טובה. זה הרמוניה. פונקציה עצמית אחת. באותו אופן, אם ניקח f של x שווה לקוסינוס k0x, לדוגמה, אז אני כבר יכול להגיד לכם ש-F טילדה של K בצורה טריוויאלית שווה לדלתא, שווה לחצי דלתא של K פחות K0 ועוד דלתא של K ועוד K0. ומי שלא רואה את זה, אף אחד הוא לא מושלם. סתם, אם מי שלא רואה אז ש...
בואו נדון בזה. כי אתה יכול להביא את קוסינוס עם אקספוננטים מרוכבים? ואז אני פשוט משתמש בסדירות מלמעלה. אז אחד מהם יבוא עם פלוס, אחד מהם יבוא עם מינוס, ולכן זה פלוס K0 ומינוס K0. מה? אוקיי, עכשיו... מה? אני לא הבנתי מה... את זה הבנת? רגע, סליחה, אוי ואבוי. עכשיו אתה מבין, נכון? לא, אבל תראה, פה זה שני פאי דלתא של K פחות K0 עבור אחד, נכון? אז אני מזכיר לך, כן, כל מה שאתה באמת צריך בשביל לראות את זה, זה שקוסינוס K0X שווה לחצי E בגובה IK0X ועוד E במינוס IK0X. אז עכשיו תעביר את כאילו פעמיים, תקבל דלתא פונקשן פעם בפלוס K0 ופעם אחת במינוס K0. יכול להסביר לנו את המקרה העליון של השני פאי לנדה K מינוס K? למה אנחנו נגיד שזה קצת דלתא? זה לימדתי קודם, אתה יכול לדפדף אחורה במחברת. אם אתה לא רואה את זה, תבוא אליי בסוף השבוע. עוד שאלות? דרך אגב, דרך שאתה יכול לחשוב על זה, זה באמת משלמות של הסט הזה. כי עכשיו פשוט לקחתי פונקציה עצמית. אז יש הפונקציות העצמיות האלה אורתוגונליות, אחת לשנייה אתה מקבל דלתא. אוקיי, עכשיו בואו נעשה דוגמה אחרונה. זה לורנציאן. לורנציאן. אוקיי, אז אני רוצה להסתכל על הפונקציה הזאת, f של x שווה ל-e במינוס ערך מוחלט של x חלקי האות האהובה לכם קסאי. זה לא הפוך. מה? הכיוון שלך, זה זטה. אתה צודק. מה, שאני לא כותב אותה כמו שצריך. זאת זטה, כאילו. זאת זטה, לא חי. לא יודע. אני אגיד לכם משהו. אני לא כותב קסאי כמו שצריך, אבל התירוץ שלי הוא שאף אחד לא כותב קסאי כמו שצריך. זטה, אני כותב כך. זה וואי. אוקיי? זה רוב. היא אמרת? מה זה? וואו. תראו, אם אתם רוצים, אני יכול להשתמש בזאת, אם אתם מעדיפים. זאת הגדולה. עדיף זה הרבה. זה פונקציה שאני רוצה לעשות לטרנספורמרים. אוקיי, אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לחשב את הדבר הזה. אז איך אני עושה את זה? אני כותב f tilde של k שווה לאינטגרל מ-0 עד לאינסוף e בגובה... למה מ-0? e בגובה i k רגע, מה אמרנו שם? אני צריך מינוס, נכון? מינוס i kx מינוס x חלקי סיגמה ועוד האינטגרל ממינוס אינסוף עד לאפס dx e בגובה מינוס i kx ועוד x חלקי סיגמה, נכון?
אוקיי, אז עכשיו מה שאני אעשה, אני רק אהפוך, אז אני, את זה אני כבר יכול לפתור, אוקיי, אני אכתוב את זה בכל מקרה. אז אני יכול לכתוב את זה בתור אינטגרל מ-0 עד לאינסוף, dx, e בגובה מינוס ik, מינוס 1 חלקי סיגמה, כל זה כפול x, ועוד האינטגרל מ-0 עד לאינסוף, dx, e בגובה ik מינוס 1 חלקי סיגמה כפול x. למה שניהם מ-0 עד אינסוף? כי החלפתי את גבולות האינטגרציה ולקחתי את x למינוס x. אוקיי? הגענו לשני אינטגרלים כי יש ערך מוחלט, אז אני חייב לחלק את זה לשני חלקים. אוקיי, סבבה. האינטגרל שלי הוא פלוס בשלישים שאנחנו רוצים לחבר את כלל ההשפעות בעצם. מה? פשוט רוצים גם לחבר ביניהם כי זה סך הכל בעצם התחום שלנו. נכון? זה פשוט ההגדרה של האינטגרל. אוקיי, עוד שאלות? אוקיי, אז עכשיו האינטגרלים האלה הם סופר קלים, נכון? כי אני פשוט מקבל אחד חלקי הדבר הזה מ-0 עד לאינסוף. עכשיו תשימו לב שבשני המקרים, בשני המקרים האינסוף נופל. בגלל שהאקספוננט לא, מחסל את זה. אוקיי? אז אני טוען שאני מקבל, אני ממשיך פה, נכתוב פה f טילדה של k שווה, אני אכתוב לכם את זה בכל מקרה, זה e בחזקת מינוס איי-ק, מינוס 1 חלקי סיגמה, x, מ-0 עד לאינסוף, נכון? סליחה, לחלק למינוס איי-ק, מינוס 1 חלקי סיגמה, נכון? מ-0 עד לאינסוף, ועוד, אני מקווה שבבית יראו, אם לא רואים אז תגידו לי, e בגובה IK מינוס 1 חלקי סיגמה X חלקי IK מינוס 1 חלקי סיגמה מ-0 עד לאינסוף. כן, אני יודע ש... אוקיי, עכשיו אתם רואים שהגבול העליון אינסוף הוא נופל בשני אינטגרלים? כשאני לוקח את X לאינסוף זה הולך ל-0. ולכן הדבר הזה שווה פשוט ל-1 חלקי מינוס IK מינוס 1 חלקי סיגמה ועוד 1 חלקי IK מינוס 1 חלקי סיגמה. בסימן מינוס. מינוס ומינוס. נכון? כי זה הגבול התחתון. הגבול התחתון של האינטגרל בא בסימן מינוס. והדבר הזה שווה פשוט... למה זה שווה? אבל בסימן מינוס אתה צריך עכשיו שהוא גבול התחתון עם פלוס. מה? אם הוצאת את המינוס מהגבול התחתון, אז עכשיו אמור להיות לו פלוס עם פלוס. אם הוצאתי את המינוס מהגבול התחתון, אז אמור להיות לנו פלוסים. לא, אני פשוט לקחתי הכל, אתה צודק, אני יכול להפוך את זה לפלוס, את זה לפלוס, את זה לפלוס, את זה לפלוס ואת זה למינוס. זה מה שרצית? אוקיי. זה שווה לסיגמה חלקי אז זה שתיים. שני סיגמה IK ועוד אחד. שניים, אחד ועוד K סיגמה בריבוע. אוקיי? כן. יש פה 1 חלקי סיגמה בסימן מינוס. בסיגמה מה? 1 חלקי סיגמה בסימן שלילי. מה זאת אומרת בהכרח? הוא שלילי. הוא חסום. איפה היה הבחור שלנו של הפונקציה חסומה? כפול פונקציה ש... כן, הנדסה כפול חסומה. עוד שאלות? אז בעצם מה קיבלנו? קיבלנו שהטרנספורם פוריה
של E במינוס X חלקי סיגמה שווה ל-1 חלקי 1 ועוד K סיגמה בריבוע. סליחה, 2. וזה מה שקוראים לו לורנציאן. אוקיי? אז אני אצייר עכשיו גם את הפונקציות האלה שוב פעם, נותן לכם קצת אינטואיציה. אז בעוד שבצד אחד, יש לנו את F של X שנראית ככה, אוקיי, זה X, והרוחב הזה הוא בערך 2 סיגמה, במרחב פוריה, F טילדה של K, אנחנו מקבלים משהו שנקרא לורנציאן, שהרוחב שלו הוא באמת סיגמה חלקי 2. שני סיגמה. רגע, תן לי לחשוב אם אתה צודק. תודה. רגע, יכול להיות שאתה צודק. כן, כי שכחנו אחד במחנה. מיחידות אנחנו יכולים להגיד את זה, כן. לא, היחידות, נכון, היחידות של האינטגרל הם x, נכון, אתה צודק. סליחה. אוקיי. סליחה על הטעות הזאת. כן. נכון, זה 2 חלקי סיגמה. אוקיי. אז אנחנו קודם כל רואים שוב פעם את אותו אפקט שככל שזה יותר מצומצם במרחב ה-X, אני חייב להשתמש ביותר ויותר גלים כדי לפרוס את זה במרחב K. דבר נוסף זה שכאן אתם רואים שיש זנבות מאוד מאוד ארוכים. מי מכם ש... לא יודע מה, ימשיך במחקר בפיזיקה ואולי יתעסק לפעמים בפונקציות תגובה של חומרים, ילמד שכשיש פונקציות לא אנליטיות כאלה, הן בדרך כלל גורמות למין זנבות ארוכים כאלה שמופיעים. בואו נראה מה עוד יש לי. אז אוקיי. בעצם נגמר לי השיעור, אז היה עוד איזשהו משהו קטן שרציתי להראות לכם, אבל לא נורא. מה שאנחנו נעשה בשיעור הבא, הדברים כבר התחילו להיות ממש מעניינים. כי אנחנו במקום לעשות דוגמאות, אנחנו נדבר על שימושים של טרנספורם פוריה. למה זה שימושי? אוקיי. אז אם אין עוד שאלות, אני יכול לשחרר את זה. מה? כי אני חושב ש... תראה, השאלה היא מה אתה מגדיר. אני מגדיר את זה בתור הנקודה שבה הפונקציה יורדת בחצי, ללורנציאן. ואז זה סיגמה לפה וסיגמה לשם, אוקיי? אבל זה לא באמת חשוב, מה שבאמת חשוב לי זה... זה למה זה פרופורציונים, אוקיי? כן. יש שאלה מהבית, אז או שאתם יוצאים בשקט או שאתם נשארים לשבת, כן. למה פיתחנו את זה דווקא למעגל? לא הבנתי. את שואלת למה התחלנו ממיתר מעגלי? לא, זה הדרך הכי... זה הדרך שאני רוצה שתחשבי על טרנספורם פוריה. כשאנשים מלמדים טרנספורם פוריה בדרך כלל מראים את זה בתור טריק מתמטי. הבעיה היא שהרבה פעמים זה לא ברור מה קורה עם השפה. אז אני רוצה שתזכרי שאנחנו תמיד התחלנו ממיתר שסגור על עצמו. ובצורה הזאת אנחנו תמיד יודעים מה לעשות עם השפות. חבר'ה! או שאתם יוצאים בשקט אמרנו, או שאתם נשארים לשבת. כן.